בית חינוך חביב הוא מסגרת חינוכית שכוללת בתוכה גנים לילדים מגיל 2 ומעלה ובית ספר יסודי. זו גישת חינוך של החינוך האנתרופוסופי, שנקרא גם חינוך ולדורף. המקום השני, עומר. 20, מצוין. אנחנו מחויבים לתוכנית הליבה של משרד החינוך. אנחנו מלמדים את כל מקצועות הלימוד הנדרשים. מה שייחודי בבית חינוך חביב זה לא בשאלה מה לומדים, אלא בשאלה איך לומדים. נחמה, חממי, חימה, חמה. התפיסה החינוכית בבית חינוך חביב מתייחסת לשלבי ההתפתחות של הילד, מתבוננת על מה הילד צריך בכל שלב התפתחותי, ומתוך המקום הזה אנחנו גוזרים את השאלה מה אנחנו עושים מבחינה חינוכית וגם מה אנחנו לא עושים. בוקר טוב, כיתה א'. בוקר טוב, בגן. Good morning, class 1. Good morning, class. סבח אל-חיר, סף מעיין. סבח אל-חיר, כיתה א' זה כמו המשך של הגן יותר. האווירה צריכה להיות חמה. הבוקר צריך להיות שמח. במקום ישר להתיישב ולהתחיל לפתור תרגילים, אנחנו רוצים קודם להרגיש את הגוף שלנו, להיות נוכחים בגוף שלנו ולהרגיש טוב בתוכו. כשהבוקר מתחיל בהפעלה של הגוף, אז זה משתחרר משהו וכאילו הראש פנוי יותר לעבודה שקטה, עבודה של מחברת. בתקופת חשבון אנחנו בעצם עובדים על ספירה, להתחיל לספור דברים. הם פשוט באו בבוקר ונורא רצו לשתף בכמה שיניים מתנדנדות להם, ופתאום הייתה תגלית שהכיתה מלאה בשיניים מתנדנדות, וככה הגענו לאיזשהו מספר שאחר כך התחלנו לחסר ולהוסיף ממנו כל פעם ששן נפלה למישהו. נכון להיום זה 43 שיניים שמתנדנדות בכיתה. לכל ילד מגיע שתהיה לו ילדות מלאה במשחק, מלאה בדמיון, מלאה בהתעניינות, מלאה בטיפוס על עצים, מלאה בריצה בשטח הפתוח. והתפקיד שלנו כאן זה לשמר את הילדות הזאת ולאפשר אותה, כי הילדות הזאת היא לא סוג של תחנת מעבר. היא פרק חיים שאנחנו צריכים להתייחס אליו בהרבה מאוד כבוד. I saw Susie sitting in a shoe shine shop. I saw Susie sitting in a shoe shine shop. Peter Piper picked a pack of pickled peppers. מה שחשוב לי, גם מה שמשך אותי לתוך האנתרופוסופיה ובעיקר לחינוך ולדורף, זה שבאמת מאפשרים עדיין לילדים להיות ילדים. העולם של המבוגרים הוא יש שם, הוא לא הולך לשום מקום. ילדים באים לסקרנות טבעית, הם רוצים ללמוד, אנחנו תומכים בסקרנות הזאת. אנחנו מנסים לעבוד ביחד איתה. أنا بشوف الشمس. الشمس بتشوفني. בכיתה ג' יש לנו תקופה שנקראת תקופת בנייה, שבעצם הילדים בונים למעשה את הבית שלהם. אנחנו הקמנו ערוגות ביחד עם ההורים, זרענו, שתלנו, ולפני יומיים כתפנו את כל החסה והכנו סלט חסה בכיתה, והילדים כל הזמן באו ואמרו, זה החסה שאנחנו גידלנו, זה מה שאנחנו עושים. אני אוהבת ציור ראשי ואני אוהבת ציור מלאכה. אני הכי אוהב שיעור משחקים בבית ספר מלאכה. כל דבר חדש שאנחנו מפגישים את הילד איתו, כל תוכן לימודי, אנחנו נגיש לו את זה בדרך אומנותית. זה לא בית ספר לאומנויות במובן הזה שהוא מפתח את כישורי האומנות של הילדים. אנחנו רואים את האומנות כשפה אוניברסלית, שהיא בעצם נגישה לכולנו. העבודה האומנותית משמשת אותנו המורים לתווך את החומר הנלמד לילדים, וגם הם עצמם צריכים לבוא לידי ביטוי גם בדרך אומנותית. אתם אוכלים ספגטי. ימי! אתם אוכלים ספגטי, אורדה. הן יאכלונה ספגטי. הן תאכלנה ספגטי. בחינוך ולדורף מבקשים, או בעצם זאת השאיפה, שמחנך ילווה את הכיתה שלו מכיתה א' לכמה שיותר שנים. בשביל שהוא ירגיש את הביטחון, בשביל שתהיה צמיחה משותפת, כדי שיהיה לו מסגרת של בית. אני, עם הכיתה שלי, עובד כבר זו שנה חמישית. הילדים בגילאים האלה הם משתנים ללא הרף. השינויים גם מאוד מאוד דרמטיים ומאוד מאוד גדולים. כשיש להם מישהו איתם שהולך איתם את הדרך, שמכיר אותם, שרואה אותם, זה יכול להקל מאוד על הילדים.
בגדול אני רוצה להיות... יש לי הרבה דברים. לעבוד בכימיה, לעשות דיקור. כשאני אהיה גדול אני רוצה להיות ממציא. שחקן כדורגל, שחקן כדורסל, לעשות סרטים, להיות רופא, להיות מדען של שיפוט, או שאני אהיה גננת או שאני אהיה מורה, לא יודעת. אני אחליט שאני אהיה גדולה. כשילד מרגיש שפוגשים אותו, שרואים אותו, את מי שהוא יכול להיות ואת מי שהוא רוצה להיות, ונותנים לו יד ולא רק אומרים לו מה הוא צריך להיות, מבחינתי זה עושה הכל. בית חינוך אביב הפך להיות הבית שלנו. בתור ילד גדלתי ביישוב שבית הספר היה קטן, שכונתי, הרבה טבע והרגשה מאוד ביתית. ומאוד שמחתי שאני מוצא מקום גם בעיר הגדולה והסואנת להעניק לילדים שלי משהו מזה. זה נורא חשוב לי שהילדים שלי יתחנכו במקום שקודם כל הוא נעים, שהוא שקט, שהוא שלב, שיש בו ריחות של לחמניות טריות בבוקר. הוא לא בית ספר רגיל, הוא עם חזון לצמיחה. אני מאוד אוהבת את בית חינוך אביב. בשבילי זה כמו בית.